לעשות אגודה אחת בין כל היהודים כולם, שלא יזלזלו אחד בשני, שלא יסתכלו על המראה של השני כמו אחד רחוק מן הקדושה ונראה לו, או שאחד קרוב אז ישפטו לפי מראהו, כי כבר נאמר בשמואל, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. וצריך לדעת הפסוק הזה, אדם שילך עם הפסוק הזה הוא יזכה לעולם הבא. האדם שיראה לעיניים והשם יראה ללבב, תזכור שהשם הוא רואה ללב, אתה לא השם יתברך. כי לא יכול לדעת את הלב של היהודי. אתה יכול להסתכל על הגוף שלו, איך הוא נראה, איך הוא מתלבש שכן, אבל על הלב שלו אתה לא יכול לראות אף פעם את היהודים. מאוד סימן צדיק אמיתי הוא רואה לבבות, הוא לא רואה גופים. אדם רואה גוף, אז הוא לא צדיק, צדיק אשר הוא מסתכל על גוף, הוא רואה את הלבוש של הבן אדם, אז זה לא צדיק. זה בכלל, זה צדיק, הוא צריך לראות לב מהלך, לבבות מהלכים. הוא רואה את הלב של היהודי שלפניו, הוא רואה את התכלית שלו, את הכיסופים שלו לתכלית, את הלב שלו שצמא, את הלב שלו ששבור, הוא יכול לראות את הלב שלו מזרקה רחוק, מה עבר עליו, מה עובר עליו, ומתוך זה נקרב אותו. זה לבבות, היהודים זה לא גופים בכלל. עם ישראל זה לב אחד. צריך לראות, לא לפגוע באף יהודי, כל יהודי זה לב. כל יהודי זה לב, לאהוב כל יהודי, ממש תמצוא את הנפש של כל יהודי, לאהוב אותו, אהבה שלמה, להסתכל רק ללב שלו, ולעזור לו בכל דבר, ובזכות זה נגאל. לא רציתי להיכנס לשיחה הזאת למעשה, אבל גם היה לי קשה כבר, אני אומרת לכם תורה, אבל למעשה לפי האמת לאמיתה זה דברים שצריך לדבר בהם. כי כמה אפשר כבר להעלים את העיניים מזה, זה כבר אי אפשר, זה קשה מאוד מאוד. כל עוד שכבר מדברים, צריך לחיות בשביל שתהיה אהבת ישראל. אפילו אם תהיה אהבת ישראל בלי בית מקדש עדיף שיהיה אהבה בין כל היהודים כולם ולא יבנה בית המקדש. אבל עדיף שתהיה אהבה בין היהודים. ככה גם דעת השם יתברך בזה. שלפחות שהוציא אדם ובתורתי שמרו, מה כתוב בתורה? כתוב ואהבת לרעך כמוך, זה כלל, זה כל התורה כולה. וכמה זה פעם ילך לך ואהבת לתעביד, כל מה ששנוא עליך, לא תעשה לך עליך. זה גמרא מפורשת כתוב, זה כל התורה כולה, אומרת על ואהבת לרעך כמוך. תעזבו אותי, אומר השם יתברך, לא היה לכם בית מקדש, לא היה לכם איפה לבוא, אבל תורתי שמרו. מה זה תורתי שמרו? מה זה תורתי שמרו? תורתי שמרו זה מה שכולל את כל התורה ואהבת לרעך כמוך. שזה ישמרו את כל התורה כולה, על זה לפחות בדעת השם יתברך. נוח לו מזה שיהיה אהבה בין כל היהודים כולם, ועל ידי זה לא לבוא להשתחוות לו בבית המקדש, הוא יעדיף את זה. כי מתוך זה יש סיכוי מאוד גדול שיבנה גם בית המקדש ישר אחרי מכן. אבל ככה, איך יכולה לבוא גאולה? תתבוננו גם, איך רוצים גאולה בשעה שאין אהבת ישראל? צריכים לצעוק ולצבוח צווחות נוראות על אהבת ישראל. אין למעלה מזה, צועקים על הכל, אבל אהבת ישראל זה הפגם הכי גדול בנשמה. זה דבר שאי אפשר, אין לו כפרה. זכות זה שתהיה אהבת ישראל שלמה, וכל היהודים יהיה ביניהם אהבה, ואפילו תהיה אהבת חינם בעולם, על זה בזכות זה נזכה להתגייס.